ברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. אני באופן אישי לא ממש יודע על מה אנחנו הולכים לדבר היום. אלזה הכינה לנו איזה נושא שאנחנו הולכים לדבר עליו, ותכף נגלה ביחד מהו. אלזה, תספרי לנו על מה אנחנו הולכים לדבר היום. כמו שאתם יודעים, אני עשיתי עלייה לפני 4 שנים מצרפת, וכשעברתי לגור פה, אז היו כל מיני דברים שהפתיעו אותי, דברים שהיו שונים מאיך הדברים בצרפת. אני מרגישה שלפני שעליתי ולפני שהתחלתי ללמוד עברית ולדבר עברית, לא באמת הבנתי מה קורה פה. מה זה הסיפור הזה שנקרא החיים בישראל? כן. אבל לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו רוצים לספר לכם משהו. אז כמו שאתם יודעים, למדתי עברית כמוכם. אז אני מבינה כמה קשה זה ללמוד עברית. אז חשבנו איך אנחנו יכולים לעזור לכם עוד יותר ללמוד עברית בצורה כיפית, בצורה טבעית, כמו שאנחנו מנסים לעשות בערוץ הזה. מנסים. הרבה אנשים כנראה אוהבים את הסרטונים, נכון. מכל מה שאנחנו רואים, אז חשבנו איך אנחנו יכולים לעזור לכם. אנחנו עובדים כבר כמה חודשים על דבר שאנחנו קוראים לו הקלאב. זה בעצם גישה דרך האתר שלנו להמון דברים. אנחנו לקחנו כל סרטון וכל פודקאסט וממש בנינו לו מיני קורס. אבל אל תספר להם יותר מדי עכשיו. לא לספר? כי הקלאב עוד לא עלה. אוקיי? אבל הוא יעלה ממש בקרוב. אז אנחנו מזמינים אתכם להירשם לרשימת המתנה עם הקישור למטה, כדי לקבל עדכונים ולדעת מתי הקלאב יעלה, ולקבל קצת behind the scenes, כזה, כן. לראות מאחורי הקלעים, וגם לקבל מחיר ממש טוב כשהקלאב יעלה. אז זהו. תירשמו למטה ברשימת המתנה, ובוא נתחיל. יאללה. אז הדבר הראשון שרשמתי זה שהשבוע בארץ בעצם מתחיל ביום ראשון, כאילו בסנדיי. וזה דבר שהוא מאוד מוזר, כאילו. זהו, לי זה הכי טבעי, לי קרה דבר הפוך, שבחול הייתי בשוק שהשבוע מתחיל מיום שני. למה זה משני ולא מראשון? מה הקטע? בשפות אחרות לא קוראים לזה יום שני. כן, הבנתי את זה בהמשך. אז בעצם הסופש בארץ זה שישי שבת, ומתחילים את השבוע העבודה יום ראשון. ביום ראשון, בסנדיי. ובעצם כן, זה משהו שלקח לי הרבה זמן להתרגל לזה, כאילו עד היום זה משהו שאני לא לגמרי התרגלתי אליו. כן, זה בעצם בגלל שביהדות היום מנוחה, מבחינה דתית גם, היום שלא עובדים בו, היום שנחים בו הוא שבת, כמובן היום השביעי בשבוע, ולכן יום לפני, כדי שיצא סופה של יומיים, אז יש לנו את שישי ואת שבת, שהם ימי חופש, מבחינת מערכת החינוך, יש בתי ספר שכן לומדים בשישי. בבוקר. בשישי בבוקר. זה יום קצר בבית ספר. והדבר השני שהוא גם קשור ללוח השנה, זה שפה בעצם החיים הם לפי הלוח השנה העברי. נכון. ולפי החגים היהודים. זה מעין שילוב בארץ, כי החיים מתנהלים פה כן לפי הלוח שנה האזרחי. אף אחד לא אומר לך, אני אדבר איתך בד' בכסלב, כן? קובעים פגישה בקלנדר לפי הלוח שנה הלועזי, אבל מצד שני, אם אנחנו דיברנו על כסלב, אז חנוכה הוא כן ייקבע לפי מתי שזה חל בלוח השנה העברי, ואז החופשה ממערכת החינוך תהיה לפי הלוח שנה העברי. נכון, אז זה הקטע, שבארץ, בבתי ספר יש להם חופש גדול ביולי-אוגוסט. כן. ואז יש תקופת החגים, ומיד אחרי הקיץ כבר יש עוד כאילו מלא חופשים, אז זה דבר כאילו הזוי, למה הם לא משנים את כל הלוח? כן, זה באמת דבר הזוי לגמרי, כי השנה למשל נקבע שהיא מתחילה תמיד ב1 לספטמבר. זאת ההתחלה של השנה. אבל בחודש ספטמבר, כמו שאמרת, זה החודש בדרך כלל, זה או בספטמבר או באוקטובר, החודש של החגים, של ראש השנה, יום כיפור, סוכות,
ויוצא מצבים הזויים שתלמידים רק חזרו מחודשיים חופש, לומדים 3 ימים, ואז שבוע חופש, לומדים יומיים, עוד שבוע חופש, כן. משהו לא ברור לחלוטין. ועוד דבר הזוי, שיש לנו בישראל פעמיים סיכום שנה. מה הכוונה? יש, אם ברדיו בוחרים את שיר השנה, אז יהיה את השנה של השנה העברית. זה קורה בדרך כלל, כמו שאמרתי, בספטמבר, אוקטובר, ואז קסם, אחרי עוד חודשיים, שוב מסכמים את השנה, שוב בוחרים את שיר השנה. אתה אומר, רגע, לא סיכמנו אותה לפני חודשיים כבר, מה הקטע? עוד דבר זה שיש אנשים כמו אמא שלי שמנצלים את השיטה, ויש להם 2 תאריכי יום הולדת בשנה. אמא שלי אומרת לי, שבוע יהיה בתאריך הזה והזה, אני חוגגת יום הולדת. אני אומר לה, בעברי או בלועזי? היא אומרת, בלועזי. אני אומר לה, אמא, אי אפשר, תחליטי, או בעברי או בלועזי. לא, היא רוצה גם וגם. נכון. אז יש גם יתרונות, או חסרונות, תלוי איך מסתכלים על זה. אז זה הדבר הראשון שכאילו הפתיע אותי. בהחלט, אני לגמרי יכול להבין. אז הדבר השני כאילו זה דבר שכן ידעתי, אבל שחוויתי, בוא נגיד, כשעליתי, זה הקרבה בין האנשים. אני מרגישה שאנשים הרבה יותר קרובים ובלי פילטרים ולא פורמליים, כאילו אין פורמליות כל כך. כן, כן. אין פורמליות. אני זוכר שאת סיפרת לי שאצלכם למשל בבית ספר, קראתם למורה או למורה במדאם משהו, מסיה משהו. פה בארץ תלמידים קוראים לך בשם הפרטי שלך, כאילו אתה חבר שלהם. כאילו, זה הזוי בשבילי לקרוא למורה בשם הפרטי שלו, כאילו דורון. אפילו לא ידענו את השם הפרטי של המורה ברמה הזאת. כן, וזה לא רק בבית ספר, זה גם בכל החיים פה. אין ממש דיסטנס בין האנשים. אני זוכר איזו סיטואציה הזויה שטסתי עם אבא שלי ואח שלי טיסה לרומניה, והיה באמת איזה בחור בן 20 שעמד ליד אבא שלי במעבר, אבא שלי בן 60 ומשהו, והוא אומר לו, אחי, אתה יכול לזוז שנייה? את מדמיינת בצרפתית, שאת אומרת לבן אדם בן 60, אחי, אתה יכול רגע לזוז? זה באמת, נשמע עלייך, יתושה. אוי, לא. אז זה באמת כן. כן, החוסר פורמליות הזאת. חוסר פורמליות שאיתו... יש פה יתושה. רגע. לא, לא קרה. עונת היתושים התחילה. אז בקיצור, אני אומר, החוסר פורמליות הזאת, וזה גם הרבה פעמים חוסר כבוד, בין אנשים שאין איזה מחיצות, אין מגבלות, כולם אחי, כולם... כן, או נשמה, או מותק, כאילו הם לא מכירים אותך בכלל, וישר... כן, אני למשל באופן אישי חושב שלפעמים זה מוגזם. זה too much, העניין הזה שלה, אין בכלל גבולות, אין מרחק בין אנשים. כן, אבל זה המצב, כאילו, אז זה מאוד שונה מצרפת. אנשים מאוד חטטנים פה. אני אתן דוגמה, אני אספר איזה סיפור שהיה לי רואה חשבון, כאילו יש לי עסק והיה לי רואה חשבון. כמה דברים. קודם כל, הוא אמר לי, מתי אתם מתחתנים? למה אתם לא מתחתנים? כאילו, פה כל אחד שואל אותך... כל אחד יש לו דעה פה. כן. והוא לא דואג לשמור את הדעה לעצמו, הוא גם יגיד לך את הדעה הזאת. אז זה הדבר... למה אתה מחכה? תתחתן כבר, למה אתה מחכה? כמה פעמים שמעתי את המשפט הזה, שאלוהים יעזור לי, באמת. אז זה הדבר הראשון שכל אחד כאילו... מרגיש בנוח איתך. כדי לתת לך עצות על החיים האישיים שלך. ועוד דבר שהוא אמר לי, אני זוכרת, אז בזמנו עבדתי בעבודה אחרת, והרווחתי יפה, ואז אמרתי לו שאני עוזב את העבודה שלי, כי אני רוצה לעבוד ביוטיוב וזה. הוא התחיל להגיד לי, לא, אבל אל תעזבי, למה אתה עושה את זה? כאילו הוא אבא שלי, מה קורה פה? אתה לא אבא שלי, מה... כן, אני זוכר שדיברתי עם אחד החברים שלך מצרפת, למשל על המרחק הזה בין האנשים,
והוא אמר לי, בצרפת בעבודה לא מדברים על פוליטיקה. אף אחד לא יודע בצרפת בעבודה למי הצבעת, לא שואלים. נכון. ופה זה כזה, זה הבייסיק, זה הדבר הראשון, למי הצבעת בבחירות. כן, זה כן. לא איזה סוד. כן, בצרפת זה דבר שלא, זה דבר פרטי. יש יותר כבוד בצרפת לחיים הפרטיים שלך. לא שואלים אותך מתי אתה מתחתן, מתי אתה מביא ילדים, למי הצבעת בבחירות. כן. וכמה אתה מרוויח. נכון. גם זה... פה אין בושה. כן. כמה אתה מרוויח? מה, זה לא מספיק. אתה צריך להרוויח יותר. איך אתה חי מזה? זה גם משהו שרשמתי, שבאמת אנשים מדברים הרבה יותר חופשיים על כסף, בצרפת זה נושא עדיין יחסית טאבו. נגיד איזה דוגמה, באים אליך הביתה וישר שואלים אותך... שאלה ראשונה. מה, כמה אתם משלמים? כמה אתה משלם? מה שכר דירה פה? בסדר, לא רע, בסדר. גם קשור לכל זה, זה הסגנון לבוש, שכאילו אתה יכול ללכת לעבודה בסנדלי שורש, שזה הדבר הכי מכוער. אני גם יש לי, כי זה מאוד נוח, אבל זה באמת דבר... ככה גם מכוער. אגב עם סנדלי שורש, בזמנים שטיילתי בחו"ל, טיולים יותר ארוכים, ורציתי לחפש ישראלים, הייתי ככה מסתכל למטה, בודק איפה יש סנדלי שורש, ואז הייתי יודע שהגעתי לישראלי. סך הכל הקוד לבוש פה הוא מאוד מאוד לא מחייב, גם לאירועים, כן? לא רק לעבודה, גם לאירועים אתה יכול להתלבש די איך שבא לך זה. אבל אני באמת חושבת שצרפתי, שהוא גם לא יהודי, שזה פעם ראשונה שלו בארץ, הוא כאילו לא מבין איפה הוא נחת. יש פה איזה שילוב בין מערב למזרח. וזה עושה, זה שילוב מאוד מעניין, שאתה לא מוצא נראה לי בהרבה מקומות. כן. אתה כן במזרח התיכון, אבל... יש השפעות מערביות. כן, מאוד. רשמתי עוד דברים, אבל אני חושבת שנעצור פה. אולי נעשה כן. המשך. נראה לי שלא חסר. כן, אז תגידו לנו בתגובות, קודם כל, אם יש דברים שהפתיעו אתכם כשבאתם לארץ, או אם עברתם לארץ. תספחו לנו בתגובות ותגידו לנו אם אתם רוצים עוד פרק שלה. נראה לי אפשר לצלם סדרה. על הבדלים תרבותיים בין ישראל, צרפת והעולם. טוב, תגידו לנו אם אתם רוצים עוד סרטון, אם זה חידש לכם משהו. כן. אם אהבתם את הסרטון, אז תלחצו על הלייק. תירשמו לערוץ ואל תשכחו להירשם לרשימת המתנה אם אתם רוצים עדכונים. יהיו שם דברים באמת שווים. כן. אז נתחיה בסרטון הבא. ביי.